Alla casa da Shirley mi aveva, ora è Dom, io mi avevo. עכשיו אני לא יכול לדבר כי אני רוצה להתרכז, זה חייב לתפוס כובע. את לא רוצה שהידיים שלך יהיו כמו אבן, אוקיי, בואי תני את הידיים, תני לי את הידיים, תני לי, תני לי, תני לי בבקשה, לא להתווכח איתי ולהגיד אני ציפור. או, עכשיו תעשי מה שאת עושה עם הידיים, תחזיקי פה, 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 קדימה, זה היית מאוד בצורה מאוד לא נוחה, בסדר?
תתרכז, כי מאוד קשה להחזיק עכשיו. רוח נחלשה. מאוד נמוכים. לעמוד לפני נחיתה, תחזיקי פה, ככה, ככה, וקומי למעלה גבוה, כמה שאת יכולה. ישר. אני אגיד לך, שוי. אני אגיד לך, זה מה שאת תעשי, לעמוד. לא, כשאני אגיד לך לעמוד, את תעמדי. ואיך שהרגליים שלנו ייגעו בקלי קלות בדשא, את תשעני. את רוצה להקשיב ולדבר. אני לא יכול להגיע לנחיתה בצורה כזאת. בואי נחזור, נסביר לך את זה עוד פעם. תקשיבי, כשאנחנו נוגעים לנחיתה, לעמוד שאני אגיד לך, זה יהיה בערך 10 מטר לפני שאנחנו נוגעים בדשא. זה קשה לעמוד, עשינו תרגיל כבר עמדת. בסדר? יפה. איך שהרגליים נוגעות בדשא, כל מה שצריך לעשות זה להישען קדימה, ולרוץ 2-3 צעדים קדימה, זה הכל. לעמוד ולרוץ. נכון, 2-3 צעדים, זה כלום. זה כל הסיפור, זה כדי שזה לא יושיב אותך. לא מסובך. זה רק הפחד שלך. בסדר? לעמוד שאני אגיד לך, אני אעמוד קודם. אני אגיד לך בערך לעמוד נניח 10 מטר לפני שאנחנו נוגעים בקרקע, איך שרגליים נוגעות בקלי קלות בקרקע, את נשענת קדימה, בסדר? לא לאפשר לה שהוא ישיב אותך. אני עומדת? נכון, לא לאפשר לה שהוא ישיב אותך. למה תגידי שלום? היי.